כל חי אונליין 93fm.co.il בוקר טוב וערב ערב ערב שבת שלום מיכי יוספי. בוקר טוב ומבורך. רציתי להעיר לך אולי על הערב ערב שבת שלום, אבל זה דבר גדול מאוד שכבר מהיום אפשר להיזכר בשבת המתקרבת. ההכנות יכולות להיכנס לקצב אחר מאשר שביום שלישי בערב. יום רביעי בבוקר אנחנו יודעים שהנה הנה שבת בפתח. היו אפילו שקראו ליום הזה לחונר הננה הקטן. אה, לא ידעתי. כן. על שם שיר של יום, כן. כן. זה כבר מתקרב. אבל למה רצית זה מה טוב בערב, ערב שבת שלום, אבל מה רע? כאילו, מה רצית להעיר לי? אבל חשבתי אולי לגוון, אולי לכבד קצת את התאריך שבחודש, או... אז רגע, אני אולי אגיד ערב, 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 חודש טוב, זה אפשר השבוע. זה כדאי מאוד, כי בראש חודש שבת, שיצא בשבת קידוש, זה יום הולדתי. אה, וואה, מזל טוב. אתה יכול כבר עכשיו להקדים ולאחל את ברכותיך. אני שמח שנולדת. כן. סופר על הרבי. ולא רק אני. כן, תמשיך. תודה לך, תודה. סופר על הרבי ממוז'יץ, רבי ישראל ממוז'יץ, יש לו ספר על פרשת השבוע, על פרשיות השבוע, שנקרא דברי ישראל. אז הוא, אחת הדרשות שלו, דיבר על העניין הזה, סיפר משל על מלך שבנו הרגיז אותו מאוד בהתנהגותו הנוראית, וגירשו מביתו. הבן הלך ונדד, ולבסוף מצא את מקומו אצל איזה כפרי אחד, והתפרנס שם בדוחק בעבודה קשה על ידי שהוא היה חוטב עצים. ולימים הגרזן שלו התקלקל וכבר היה חד פחות ממה שהיה בהתחלה, ומלאכת חטיבת העצים התנהלה בקושי רב. הוא ראה איך שזה ממש מקשה על מלאכתו ועל פרנסתו. אז הוא כתב מכתב למלך, לאביו, שהוא מאוד זקוק לגרזן חדש, לגרזן מושחז, אם המלך יכול לעזור לו. אתה בטח מתאר לעצמך שבן מלך שגלה מעל שולחנו של אביו, ולא מודע לקשר ביניהם, וכל מה שמעניין אותו זה הגרזן, לא רק שאבא לא נענה, אלא במידה מסוימת זה גם הרגיז אותו יותר. והוא לא הגיב למכתב. לימים שגברה מצוקתו, אז זה פתח אצלו משהו בלב, והוא נזכר והתגעגע לקשר עם אבא, להיות במחיצתו, לשוב לארמנו. הוא כתב לו מכתב, אבא, אני כל כך מתגעגע אליך, והייתי רוצה לשעוד במחיצתך ולשוב אליך. ופה אביו קיבל כבר את המכתב ושמח בו מאוד, והחזיר אותו להיות אצלו. אותו דבר, אומר הרבי ממוז'יץ, יש כל אחד מאיתנו, הוא בעצם בן המלך. פעמים שהוא מבקש רק במצוקתו, רק שישחיזו לו את הגרזן. ופעמים הוא נזכר, עוברת עליו כזו התעוררות רוחנית, והוא נזכר דרך המצוקה שלו בתכלית ובייעוד של חייו. והוא מלביש את זה גם על הפסוק, אלי אלי למה עזבתני, רחוק מישועתי דברי שאגתי. זה מתהילים תפבית, וזה גם הפרק של אסתר המלכה, וזה יכול להיות כבר התוועדות הכנה לחג פורים המתקרב, כן. לתענית אסתר. ערב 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 וחור פורים שמח. כן, וראוי באמת להתחיל להתכונן ליום קדוש שנשגב זה. בכל אופן, אז בפסוק הזה, אלי אלי למה עזבתוני, רחוק מישועתי דברי שאגתי, הוא אומר זה שאלה ותשובה שהמבקש בעצמו עונה, והשאלה היא תתה,
תת איזה אלי, כן? אלי, אלי, למה עזבתני? והתשובה היא, רחוק מישועתי, דהיינו, מה שהרחיק אותי מהישועה, מה שהרחיק אותי מהמענה של אבא, של אלי, זה דברי שאגתי. זה סוג הבקשה שלי, התוכן שבו ביקשתי. זאת אומרת, אם בן אדם רוצה לדעת למה בקשתו שהוא שלח למשרד החשוב או לשר החשוב לא נענתה, אגב, שאני אומר שר חשוב, זה בדימויים של ימים עברו של מלך, זה לא במשהו אקטואלי. אינני מכיר ממחוזותינו שר חשוב. זה נרשם את הערה זו. אוקיי, אוקיי, זה רק משל, אתה אומר. רק משל, חוץ מפלוני או אלמוני, כן? אז אני רואה שלפין תוך כדי שאני בעיצומו של הרעיון, ואני מכניס איזושהי אקטואליה, ואתה לא יודע מה לעשות עם זה, אם להגיב, להמשיך הלאה, לזרום איתי. בכל אופן, אז הפסוק הזה, אני חוזר על זה שוב, הוא שאלה בתשובה. אילי, אילי, למה עזבתני? ובעצם התשובה היא, אתה יודע למה השם עזב אותך? רחוק מישועתי, מה שהרחיק אותי מהמענה, דברי שאגתי. דיינו, סוג הבקשה שלי. כי לפעמים בן אדם מבקש רק על לפתור איזה בעיה שלו, אז המלך מתעלם. אבל כשהוא באמת מבקש לשוב אל התכלית שלו, אז הוא נענה. אז אותו דבר, אומר הרבי ממוז'יץ, גם כן היה אצל בני ישראל ממצרים. בתחילת הדרך הם זעקו. הקדוש ברוך הוא אומר, שמעת, הנה צעקת בני ישראל באה אליי. זאת אומרת, אומר, שמעתי, אבל אנחנו רואים שם ביטויים שונים. בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר, שמעתי את הצעקה שלהם, אבל אין, לא עשיתי את השום דבר, כי הם צעקו בעצם מצד זה שהיה להם קשה. אבל שלב יותר מאוחר, אני אנסח את זה ככה, תחילת הצעקה הייתה כתוצאה ממצוקה. אבל רק מצוקה, עבודת פרך, זה לא נעים. המשך העניין, זה הייתה כבר זעקה, כי הם נזכרו בייעוד שלהם, נזכרו בתפקיד שלהם, ואז הכתוב משנה את הנוסח, הנה צעקת בני ישראל באה אליי. אז יש פה ביטוי כפול, גם בני ישראל, שנזכרו שהם בני ישראל, שהם בני אברהם, יצחק ויעקב, נזכרו במעלתם וגדולתם ושאלו את עצמם מה אנחנו עושים במצרים, וגם היא באה אליי, היא כביכול התקרבה אל הקדוש ברוך הוא הצעקה, והוא ממש שמע אותה ונענה. עכשיו, הביטויים הללו של שמעתי את צעקת בני ישראל, שזה רק שמעתי בלי שכביכול הקדוש ברוך הוא עושה משהו, למול צעקת בני ישראל באה אליי, דומנם נאמר בפרשה שעברה, אבל אני מזכיר את זה היום, כל עוד אנחנו עסוקים בפרשיות של יציאת מצרים, אז מבחינה מסוימת זה יחידה אחת שלמה. כל ההתעוררות של כל ענייני השיעבוד והיציאה מהשיעבוד. כל אחד מאיתנו שרוצה לצאת מהמיצר שלו, כל אחד מאיתנו שרוצה לבקש על הישועה וגאולה הפרטית שלו, לנסות לבדוק, מה אני מבקש, על מה התפילות שלי, על מה ההתבודדויות שלי, על מה הזעקה שלי. האם הזעקה שלי שיהיה לי גרזן טוב יותר, דהיינו לשפר את תנאי העסקתי או תנאי מחייתי, או שהזעקה שלי היא להתחבר מחדש אל הייעוד, אל השליחות, אל כל הטוב שאליו נועדתי, שאני רוצה לשוב אל ארמונו של המלך. ועל פי זה הוא גם מסביר את המילים פקוד יפקוד אלוקים אתכם. זה לא רק שקדוש ברוך הוא יזכור אותנו, אלא פקוד יפקוד יכניס בנו התעוררות, פקוד יפקוד בלשון התעוררות של הזכרות בעצמנו למה נועדנו. אז אני מקווה שלפחות אתה ואני, שאנחנו מאזינים בשימת לב איש לדברי רעהו, ותדע לך, גם כשאתה משמיע הערות מעטות, אני מאזין לך מאוד בשימת לב. תכן, כן. ואם אני זוכה להיות בשידור ברכב, אני גם מקשיב לדברי תורה אחרים שמושמעים מפיך, אבל יש פה שיעורי בית, יש פה משימה מעשית, לראות מה סוג הזעקה שלנו. האם סוג הזעקה זה להיפטר מהמצוקה,
או סוג הזעקה זה לקבל עזרה, להיענות לשליחותינו וייעודינו. יפה מאוד. עד כאן כהכנה לאמירת הלחיים. לחיים, לחיים. ואני ממהר להספיק לשמוע את קולו של אחד באמת מגדולי הזועקים בדורנו, ולא תמיד זעקה זה משהו ש... שנעים לשמוע, אבל הוא גם זעק מעומק הלב, וגם כולם רצו לשמוע את הזעקה הזאת. אני מתכוון למאיר בנאי, זיכרונו לברכה, שנפטר, וואו. כן, לפני שבועיים כבר, ונשמע אותו עכשיו זועק, בסדר? אני באמת בימים האחרונים שוב ושוב לעצמי שומע את זעקתו, בעיקר על המילים לך אליף ישוקתי. אז האמת שתכננתי להשמיע את ענינו, אבל טוב, אז נשמע את הזעקה שאתה שומע. אז את לך אליף ישוקתי. תודה רבה, מיכי. לחיים, לחיים, ויהיו הדברים לעילו נשמתו. אלי תשוקתי בכך אשקי באהבתי לך ליבי וחיליותיי לך רוחי ונשמעתי לך ידיי לך רגליי וממחי תכונתי לך עצמי לך דמי ואורי עם גבייתי רוחי לך כוחי ומבטחי ותקוותי את אפלתי לך אזעק לך אדבק עד שובי לאדמתי חד עוד הילתי לך עזרה בצרה היה עזרי בצרתי my
משוגעתי. סוכתי ותחת צל כנף אחד תננה את מחיצתי. לך אזעק, בך אדבק, עדי שובי לאדמתי, מאיר בנאי זיכרונו לברכה.